בסיס! יאיש! וויש! המשך. אהלן רבותיי, זה ליאון בסרטון חדש נוסף. כיפי וצהריים טובים לכם. היום נדבר על אימון רגליים, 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 לגס. איך מאמנים את הרגליים שלכם? איך עושים תרגילים? איך עושים חזרות? מה עושים בדיוק באימון הרגליים? עכשיו אני שמתי לב בתור מדריך או אחד שהולך לחדר כושר שהרבה אנשים עושים אימון רגליים אבל כליל כזה. הם עושים טוב, נעשה כמה סקואטים, נעשה קצת זה וטיפה לתאומים, אופס, וזהו, ונעבור לחלק החשוב שזה חזה וידיים, כמו כל גבר. עכשיו תראו, לפני הכל אתם צריכים להבין שאימוני רגליים אמורים להיות מאוד אינטנסיביים, כי הפלג גוף עליון אמור להיות שווה לפלג גוף תחתון. זאת אומרת, אתם לא רוצים להיות ענקיים ועם רגלי אוף כזה, כאילו אתם עובדים במפעל אופות ומוצאים להם את הרגליים, סבבה? אז תמיד תבינו שהגוף שלכם כצורה הוא בנוי כמו שצריך וצריך לעשות לו פרופורציות, סבבה? עכשיו אימון רגליים קודם כל מתחיל בסקואטים, סבבה? לא משנה איזה רמה אתם, מתקדמים, מתחילים, יודעים לעשות סקואטים, לא, תמיד תשאפו להגיע לסקואטים שזה תרגיל מרכזי. למה? כי הוא מפעיל לכם הרבה קבוצות שריר. לדוגמה, כשאתם עושים סקואטים, אתם מפעילים את הרגליים, ישבן, גב תחתון, למעט מכונות, שבמכונות אתם יותר מבודדים. במכונה של הפשיטה אתם תפעילו את הארבע ראשי, אבל כמעט ורק את השריר הזה. סבבה? באימונים שלכם אמור להיות אינטנסיביים. יש לכם כמה חלקים ברגליים, אוקיי? החלק הקדמי הארבע ראשי, התאומים שלא גודלים לאף אחד אף פעם, והם קטנים אצל כולם, אז זה בסדר, חבר'ה, לא לדאוג, אצל כולם הם קטנים, סבבה? אז והאמסטרינג, אוקיי? יש גם את השרירים של הישבן, שזה פחות משנה לגבר. שרירי הישבן, התפקיד שלהם זה שהרגל הולכת אחורה, אז אתם מפעילים, כמו שאתם רואים את הבנות שהן עושות את המכונות האלה, אוקיי? סבבה, את ההיפ-טרסט, אוקיי, לכל אחד יש חלקים. עכשיו, תבינו באימון שלכם, סבבה, שאתם עושים לפחות שתי תרגילים לפה, שתי תרגילים לפה ושתי תרגילים לתאומים, סבבה? עכשיו אני אגיד לכם כל דבר מה הוא עושה. יש לכם מכונות שפשוט אתם מביאים את הרגל לפה. כל דבר שאתם מביאים את הרגל לפה, האמסטרינג עובד. יש לכם את התרגיל של, של הסטיף דדליפט שאתם עושים, אוקיי, מותחים את האמסטרינג. יש לכם את התרגילים שאתם עושים לארבע ראשי, שזה מכונה. סקואטים שזה ארבע ראשי עובד. אוקיי, תאומים. יש לכם את המסלה של הסמית משין שאתם עומדים, ואתם עושים ככה. נכון? עולים את התאומים ומורידים. סבבה, ויש לכם גם בישיבה שאתם עושים. אתם מורידים את זה ועושים בישיבה את התאומים. אוקיי, אני יודע שאני חופר, אני מצטער. רבותיי, זה חשוב. שלפחות שתי תרגילים לכל חלק של שריר של הרגליים. לא להזניח את הרגליים ולעשות נגיד שלוש תרגילים. יש הרבה אנשים שעושים תרגיל כזה, ועוד נגיד סקואטים, ועוד איזה תרגיל להמסטרינג. אז מה עם התאומים כאילו? תאומים חייב לעשות, אתם מבינים? זה מאוד מאוד חשוב לעשות תאומים. אוקיי? בוא נעשה לסיכום, יפה כזה. תמיד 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 סקואטים חייב לעשות בתחילת התרגיל שלכם. סבבה, כי זה תרגיל מורכב, מביא לכם כמה שיותר שרירים שעובדים ביחד. אחר כך אתם יכולים לעשות את המבוא.